אוקיי, אז מה קורה חברים? ברוכים הבאים לעוד סרטון חדש בהם. אנחנו בסרטון חדש, יצא מוד חדש לאוברוואץ' אם אני לא טועה, אז בואו ננסה לשחק בו. אני אקח את אנזו. אוקיי, מה זה המוד הזה? אוקיי. לא, למה שומעים אותי כאן? בואו. למה שומעים אותי פה? תבואו פשוט נכבה את זה. או... מה זה? לא. אוקיי, עכשיו לא שומעים אותי, שומעים אותי רק דרך הסרטון. אני לא הבנתי מה זה המוד החדש הזה. נראה לי 6 על 6 במפת הקרע. כן, נשמע... אוי. אוקיי, הבנתי. אוקיי, אז אני קצת התחממתי איתו. לא, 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 בבקשה לא. טוב מאוד, בודק. לא, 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 מה אתם באים שתיכם? מה אתם באים? לא צריך. לא, לא. 3 נגד 3. הורייסה שלו משחק רודוג וסוליג'ר. זה את האולטי שלו. אני לוקח את דיבה... אוקיי, הבנתי, זה אחלה משחק הזה, זה ארקייד. אני יכול לשאול עם חברים שלי. כן, זה אחלה. אוקיי, יש לנו פה 4 כוכבים, לא שמתי לב. אופס, על זה, אופס, עוד. טוב, הנה, אוקיי, חזרנו למשחק. אני נגדו, איזה חכם אני. אני אנסה לעוף. אני עם ריפר פה. בואו נהרוג אותך. אוי לא, אוי לא, אני צריך להביא את זה עוד פעם מחדש. את האולט שלי. נו, אומייגאד, זה כולם עליי. נו, כבר כנסי לשם. לפחות בוא ננסה להרוג אחד. לא משנה, מתתי, יברו אותי. וואו, זה היה כל כך איכס. כל הטים שלנו מת פשוט זה היה קשה רצח. בוא ניקח. וואו, אוקיי חברים, לא הלך פה טוב. אנחנו חייבים לנצח את זה, בוא נראה נגד מי אנחנו. אחלה אנשים, אבל אנחנו 22, 28, 18, נגיד 67 וכוכב, אבל יש לנו 4 כוכבים, שזאת מי עכשיו. בוא נלך כולם ביחד, נעשה קרופאפ. סוג של קרופאפ. אוקיי, נגיד עכשיו איתו. אנחנו פה, סולידר. לא, תני לי זרוח. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. למה? אוקיי, זה אני יודעת. בום, באתי למפתח. במזרח. זה 3 עליו. אני הורג אותה. 3. בוא נהיה איתה ביחד. אומייגאד, אין לי חיים, בוא נעשה אי. אוקיי, חזר לי קצת חיים. וואו, לא טוב חברים, לא טוב.
אין לי חיים בכלל, בסדר אולי. לא חזר לי. אוקיי, הצלחתי ממש בשנייה האחרונה, אז מוטטי, הוא הרג 3 אנשים, אבל אוקיי, הצלחנו. אני רוצה לקחת את אותנו. אוקיי. איך עובר לכם היום? תגידו, תאמר ליהודים או סרטים, זה יכול להיות זה מאוד כיף. ככל שגדול מאוד, זה גדול כלב אני אתן לזר שלנו, שהוא הכי טוב שלנו, זה נגיד. יודעים מה? בואו נעשה כזה דבר, סתם שלנו. תראי, זה קצת. הם הולכים לשם לבד בגלל זה. לא, לא יכול לעשות פה. הוא צריך חיים. הרדמתי את זריה. אוקיי, הרגנו את זריה. איך הרדמתי אותו? וואו, למה כולם עלינו? טוב, אני אתן לו חיים. בואו ננסה להרדים אותו. אוקיי, אדמנו. למה הוא פגע בו אבל? אוקיי, ניצחנו נראה לי. יש, אוקיי, ניצחנו עוד לוטבוקס לאוסף שלנו. יש לנו כבר 4. אני אקח עוד משחק הזה כי זה כיף מאוד. אני מקד בערך 5-6 דקות כמה. ואז אני אסיים את הסרטון. טוב, אני אחזור אליכם כבר שיהיה, כי זה ממש מעניין. טוב חברים, אז חזרנו לכם בסרטון. אנחנו במשחק השני שלנו. אני מנסה כזה במשחק הזה. אנחנו, אחד הפסענו 1, 2, 2, 3, 2, 4, 2, כאן אני רמה 55, 50, 60 מחקרים, זה על זה עוד יותר. אז בואו נעשה ככה, אנחנו כאילו מבינים בזה. הבנתם. בואו נעשה גרופ כזה. אוקיי, אני יודע שעכשיו נבוא לכאן. בום. לא פגעתי באף. הוא בא לנו מאחורה. הרגנו אותו. וואו, איזה מחקר. לא, נתתי למעלה את זה פה ביתו. תסוכן לי ככה בו. אני עושה את השיפט כדי לדעת עצמי. אני בא לי בעצמי. בום, אוקיי, ירד 2. וואו. שוב אני נכנס. אמרתי לכם. אוקיי, זה 2 על... ניצחנו, אוקיי? אוקיי, GG בוא נכתוב לנו. מי אנחנו לוקחים? אני לוקח את קייסי. כיוון אני לוקח את גנג'י, יודעים מה לא? לא יקחו את גנג'י, אני מקווה. אני לפקח את קייסי, זה יותר נוח איתה. גנג'י לקחו אותו, לא נורא. נוקחו כבר שתכם כן, אז איך עובר לכם כמו שאמרתי, מקווה מאוד שעובר לכם טוב. אני עובר לי אחלה יום. אומייגאד, בוא נעשה ככה לבוא את החיים. לא, אל תלפן קדים, אני אספק. אולי אמרו. יש הרבה לי את הסרטון מאוד. אוי לא, הנה אני צריך להגיד.
זרי. וואו, איך אני משתדל פה? הרדים אותי, 6-0 עם הסגולנו, אוקיי, פשוט שברו אותנו. לקחו אותנו עם מלח, בלי מלח, עם תוספות סוכר. סתם. אוקיי, בוא נגיד ככה במילה אחת, הרגו אותנו. שהוא ייקח טנק, בוא נעשה 2-2-2, נראה לי תהיה טוב. אתם יודעים מה זה 2-2-2, שתי טנקים, שתי הילרים ושתי DPS. אוקיי, דורביון, לא טוב דורביון. הוא לא נראה לי משחק, בגלל זה אנחנו מפסידים. אוקיי. הם לקחו פארה, אז אני צריך לעשות את הכל בפארה. לא, תשים את הזה שלך. חומש נראה לי. אוי, לא חשבתי שירה אותי. אני אפשר להגיד סבבה. בום, אוקיי, לקחתי. בואו נברח ממנו. מכאן, אוקיי. אוקיי, לקחתי גם אותו. וואו, אני מתרכז פה, כן. אני רוצה להתרכז. בום, לקחתי גם אותו. עשינו 2 מטר. אוקיי, זה היה חלופת. אוקיי, אז הלך לי... ניקח ריפר ואז אני אקח שיקחו מוטן, אותן, בבקשה. שתי הילרים, שתי DPS ויצא להם של המשחק. זה הטובלט הראשון. אוקיי, לקחנו אותה. מיי גאד. נו. אוקיי, בנצחה. לא. בבקשה, לא. אני איתו לקבל איל. אוקיי, לקחתי פארה. קצת מוזר. בוטן, מספיק, תן לי איל. ויקטורי פעם שנייה. אוקיי, חברים, מקבלים אותם, אתם יכולים לצפות את לייק, אתם תשתו בסאב ונתראה בסרטון הבא, יאללה ביי חברים.